יותר מדי זמן, 12 שניות, המיטלסקס יצליחו לחסל את הארקון הזה לפני שהוא יעלה. כל הזמן הזה ג'וני ג'י ייצר פה את הבסיס הזה, ועוד מעט הוא יעביר לכאן כמה וכמה דרונס, הוא בונה פה עוד כמה גייטווייז, יש לו את הבלינק שיסתיים. ומה קורה בהכנסה? כן, תראו, 61 לעומת 45, אז ההתקפה הזאת של ג'וני ג'י הייתה לא רעה בכלל, חיסלה פה הרבה מאוד דרונס, וג'וני ג'י עכשיו עולה ליתרון בכלכלה, ופלאלינג יודע את זה, ופלאלינג שולח מיד את המיוסק שלו להטריד מחדש, והוא עכשיו התחיל לחסל פה דרונס, והדרונס האלה נופלים, יש פה שלושה סטוקרים, זה לא מספיק, הם יודעים את זה, הם נעצים לסגת לאחור הרבה מג'וליסקים, ומחסלים סטוקר אחד, חוזרים להציק לפרובס, והפרובס האלה עכשיו כאן מתחילים ליפול, ועכשיו המיוטליסק הזה בשליטה לא טובה של פלאלינג נעץ לסגת אותו לאחור, ומאבד את המיטליסט כזה, כן, עכשיו בלינק קדימה, שתי סוכרים בלבד, ועוד שלושה סוכרים מגיעים מלמטה. עכשיו יש לג'וני ג'י הרבה מאוד כסף, אבל לא מספיק גייטס בשביל להשתמש בכל הכסף שלו, ואנחנו רואים שההתרדה הזאת עם המיטליסט לא הייתה כל כך אפקטיבית, הייתה קצת אפקטיבית, וג'וני ג'י שם לב שיש לו הרבה מאוד כסף ולא מספיק בעניינים, מציב מיד עוד שני גייטווייז, ונעבור לפרודקשן טאב בשביל לראות מה קורה. יש לנו הייב בדרך, היה לנו אפילו אינפסטיישן פיץ שהסתיים ולא ציינו אותו, הייב בדרך, שדרוגי ההתקפה של הזרגלינגס, של היחידות הקרקעיות בדרך, ותראו את יש פה דארק טמבלרים בתוך המינר הליין, והם מחסלים בינתיים ביניהם הרבה מאוד יחידות, 7-8 קילס, ואוברסיר הזה רק עכשיו מגיע מאחור, ואיך הדארק טמבלרים האלה הגיעו לכאן, ואפילו לא שמתי לב אליהם, 7-8 קילס, אז הם הצליחו לחסל הרבה מאוד דרונס, ופליילינג במצב כלכלי לא כל כך טוב, עכשיו כנראה הם חיסלו כאן הרבה מאוד דרונס, אז היה לנו כאן התקפה של המיטליסק, כנראה בזמן שהמיטליסק התקיפו, הדארק טמבלרים התקיפו בקצה השני, והם חיסלו פה באמת הרבה מאוד דרונס, באינקאם זה אנחנו רואים, ש-70 פרובס לעומת 52 דרונס בלבד, ותראו את ההכנסה של ג'וני ג'י יותר מכפולה מזאת של פליילינג, ופליילינג עכשיו הולך שוב פעם להטריד פה את המינרלים, את הדרון פרובס שקוראים פה מינרלים, עם איטליסק שלו הסטוקרים מגיעים, ועכשיו יש פה הרבה מאוד סטוקרים, והמיטליסק נכנסים לאימות ישיר עם הסטוקרים, ועוד 4 סטוקרים נכנסים באורבין, ומיטליסק יודעים שזה יותר מדי, נאלצים לסגת לאחור. מה קורה כאן? ג'וני ג'י לקח פה בסיס רביעי, הזרגלינגס עולים לכאן, רוצים להתחיל להטריד את הבסיס הזה, יש כאן קאנון אחד וקאנון שני בדרך, נראה מה הזרגלינגס יכולים לעשות, פליילינג התרחב לכאן בינתיים בכל הזמן הזה, וג'וני ג'יי עם הרבה מאוד סטוקרים שהם לא מספיק מהירים בשביל להגיע לבסיס הזה, בשביל להגן עליו, הקאנון מצליח להישאר בחיים עם 6 קילס, ומה, אני מקווה שאני לא מפספס עוד איזה התקפה של דארק טמפלרים קטנים ומעצבנים, כנראה שלא, אנחנו עם העיניים על האינקאם טאב והפרודקשן טאב גם כן, ופליילינג מייצר עכשיו הרבה מאוד מיוטליסק, למיוטליסק שלו אין עדיין שדרוגים, אבל יש לנו אדרינל גלנס בדרך, שזה השדרוג מהירות התקפה של הזרגלינגס, וג'וני ג'י עכשיו משקיע את המינרלים שלו על בסיס הזה, כמה וכמה קאנונס, ופליילינג רואה את הבסיס הזה, ועכשיו הוא ישלח לפה את המיטליסק שלו ויתחיל לעבוד על הבסיס הזה, יש כאן קאנון שהוא רק וורפין, הוא ייפול מהר, כן, הוא נופל מהר מאוד, ועכשיו הנקס הזה תחת מתקפה ישירה של כל המיטליסקס האלה, והנה כל הסוקרים מגיעים מאחורה והם עושים בלינק פנימה, והמיטליסקים האלה ממשיכים להילחם עם הסוקרים, הסוקרים נופלים, המיטליסקים נופלים גם כן, ועכשיו עוד סוקרים בוורפין, המיטליסקים נאלצים לסגת, והסטוקרים מנסים לרדוף אחריהם ומחסלים עוד איזה מיטליסק שנסוג, אז פליילינג איבד כאן כמה וכמה מיטליסקס, ועכשיו הוא מאבד גם את האוברלורד הזה. ומה קורה אצל פליילינג בבסיס? 32 זרגלינגס בדרך, והמיוטליסקס האלה לא מצליחים לחסל מספיק פרובס, תראו 85 לעומת 60 לטובתו של ג'וני ג'יי, למרות שההכנסה שלהם יחסית שווה, עכשיו שני קאנונים האלה כנראה יפלו למיוטליסקס האלה, פליט ביקן, מה יש כאן? פליט ביקן ושני סטארגייטים, אז הוא מעניין מאוד לראות מה ג'וני ג'יי הולך לעשות עם הפליט ביקן הזה, הוא יודע שסטוקרים בלבד כנראה לא יספיקו בלייט גיים, 90 פרובס לעומת 62 סביבים, תראו את הכוח העצום הזה של הזרגלינגס, הזרגלינגס האלה בשדרוג התקפה פלוס 2 ושדרוג המהירות התקפה שלהם, אדרינל גז הסתיים, ועכשיו הולכים להגיע לכאן הבסיס הזה, והבסיס הזה כנראה ייפול, הם מכסים דבר ראשון את הפיילונים כדי שלא נראה כאן וורפין, באמת הפיילונים נופלים, ועכשיו הם הולכים לתת למיטליסק להיכנס ראשונים, ומה יש כאן? שלושה דארק טמפלר והנקס הזה כנראה ייפול, וכל הפרובס האלה גם כן נופלים, וכל הסטוקרים מגיעים לכאן מאחור, ככה הם הרבה מאוד זמן להגיע לכאן, בינתיים הדארק טמפלרים כאן מכסים הרבה מאוד זרגלינגס, אבל זה לא מספיק, כי הנקס הזה נופל, הנקס הזה באמת נופל, ועכשיו הסימולטורים האלה גם כן ייפלו, הסוקרים עכשיו הגיעו מאחור, מתחילים להילחם, הסוקרים האלה מחסלים את כל המטליסקס, כמעט כולם, הזרגלינגים אבל על הקרקע, בסופו של דבר מצליחים לעזור למיטליסקים האלה, והסטוקרים בסופו של דבר נופלים, אז הסטוקרים נופלים, ועכשיו יש כאן שני ארקונים אפילו שיוצאים מהדארק טמפלרים, ותראו את הארקונים האלה שנופלים מיידית למיוטליסקס,
והדארק טמפלרים האלה מאחור מצליחים לנקות את האיום הקרקעי של הזרגלינגס, אבל ג'וני ג'י מאבד את הבסיס השלישי, הרביעי שלו, ועכשיו הוא כנראה גם יאבד את הבסיס הזה אם הוא לא ישלח פה איזשהו כוח, הוא מבטל אותו בסוף של דבר. אז ג'וני ג'י עכשיו על הבסיס הזה, הבסיס המרכזי שלו כבר הסתיים, ומה הוא בונה? הוא בונה קרייארס. ג'וני בנה קרייארס כל הזמן הזה בשילוב עם הפליט ביקן. מעניין מאוד, ג'וני ג'יי שחקן ורסטילי מאוד, שחקן פורטוס, מעניין מאוד. עכשיו מטליסקל הם ממשיכים להיות מעצבנים, ממשיכים לעבוד על הפיילונים והסימילייטורים האלה, ונקבל עדכון בכלכלה, 84 פרובס לעומת 74 דרונס. תראו את הבסיס הזה של פליילינג, הוא כבר עובד במרץ על הבסיס הזה והבסיס הזה והבסיס הזה. הבסיס המרכזי שלו אפילו לא הסתיים עדיין, בגלל שהוא העביר את הפרובס שלו בחוכמה, ופליילינג ממשיך לעצבן את הפרוטוס, לא נתן לו להמשיך להתרחב, וג'וני ג'יי לא במצב כך טוב עכשיו, כי הוא צריך הכנסה. תראו את הכנסה של פליילינג שהיא עולה גבוה מאוד. ג'וני ג'יי עכשיו עובר לייצור של קרייארס. ראינו את השחקן הגרמני, הפרוטוס המצוין, זוקה, עושה שימוש יפה מאוד בקרייארס בלייט גיים, ונראה האם ג'וני ג'יי למד ממנו והאם הוא משתמש בקרייארס שלו גם כן. יש לו כאן שלושה דארק טמפלרס שהם הגיעו לכאן, אין להם הרבה מאוד קילס, אבל הם הגיעו לכאן, הם מחכים לזמן הנכון להיכנס בכאן ולחסל את ההתרחבות הזאת, ותוריד את הזרגנים מנקים פה, מחסלים את הסימילייטורים. עכשיו הם ייכנסו אולי עוד מעט לכאן, יש כאן הרבה מאוד קנונס וכמה זלוטים גם כן, הזלוטים האלה עם שדרוג התקפה פלוס 3 כבר. אז ג'וני ג'יי היה מאוד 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 חכם עם כל השדרוגים שלו מהלך כל המשחק, והקריירס עכשיו הם עם שדרוג התקפה לאינטרספטורים שלו, לאינטרספטורים שלהם, ועכשיו האוברסיר הזה יראה את הדארק טמפלרס האלה, הדארק טמפלרס האלה ייפלו למיטליסקס האלה, לצערו של ג'וני ג'יי לא היו אפקטיביים בכלל. ועכשיו יש פה כוח צבאי של ג'וני ג'יי לא גדול מספיק, כן, אנחנו רואים שג'וני ג'יי עם 150 ספליי לעומת 200 ספליי של פליילינג, פליילינג עם כוח צבאי הרבה יותר גדול, ועכשיו השתי קריירס וכוח קטן בקרקע ינסו להיכנס לכאן, ומה קורה מאחורה? יש כאן אולטרליסט הגיעו, אולטרליסט נמצאים על המפה, והמיטליסט מנסים לעבוד על הקריירס. תראו מה קורה לכוח הקריירי של ג'וני ג'יי, הוא מחוסה על הקריירס, עכשיו נצלצים לסגת לאחור גם כן, הם חיסלו פה הרבה מאוד מיטליסט, תראו את כל המיטליסט כאלה נוסעים, אז שליטה יפה מאוד של ג'וני ג'יי, חיסל את האיום האווירי, אבל לצערו כל הכוח הקריירי שלו חוסל, ועכשיו הקריירס נגד אולטרליסט, זה לא כל כך טוב בגלל ארמור של האולטרליסט, ותראו את הזרגלינגס האלה שעכשיו נכנסים לכאן, מתחילים מחסלים פה שני קנונס, ועכשיו האולטרליסט מגיעים לאחור, והדארק טמפלרים האלה, זה כבר משהו אחר, הם הרבה יותר טובים נגד אולטרליסט בגלל ההתקפה המאוד מאוד חזקה שלהם. הקרז מנסים לעשות מה שיכולים, אבל כל האולטרליסט האלה כאן, האולטרליסט כאלה והזרגלינגס גם כן מצליחים, מתחילים לעבוד, מתמקדים דבר בפרובס, הפרובס נופלים מהר מאוד. הדארק טמפלרים מצליחים יפה מאוד גם כן להבריח את האולטרליסטס האלה, והנקסוס בסופו של דבר נופל. מה מגיע פה מאחור? אוברסיר בשביל להראות את הדארק טמפלרים האלה, וכל האולטרליסט של פליילינג חוסלו. הוא שלח פה, לא, אוקיי, אז הוא כן, אז פליילינג איבד עכשיו את כל הכוח הצבאי שלו בסופו של דבר לדארק טמפלרים האלה. תראו את הדארק טמפלרים האלה, גיבורים עם הרבה מאוד קילס, גם הקריירס האלה היו אפקטיביים מאוד, והם לעומת זאת איבדו כמה וכמה אינטרספטורים, כן, לא, הם לא איבדו אינטרספטורים, יש להם 8 אינטרספטורים כל אחד, ותראו את השדרוגים האלה של הקריירס, שדרוגים מאוד מאוד חשובים לקריירס, זה מאוד מאוד עוזר לאינטרספטורים, הם מקבלים פלוס 2 כל שדרוג. ג'וני ג'יי מתרחב לכאן בינתיים, ופליילינג ראה את הקריירס האלה ויש לו את התשובה המוצלחת להם, הם קורפטורים מאוד מאוד חזקים נקדות עבריות שהם מסיב, ועכשיו יש לנו פעימות ישיר, הקריירס האלה נאלצים להתמודד עכשיו עם קורפטורים, וקורפטורים יורים ישירות בקריירס, וקריירס אחת נופלת ועל הקרקע, האולטרליסט מצליחים לנקות את כל הזלוטים, ועכשיו הקריירס מתמקדים הקורפטור מתמקד בקריירס, ועוד קריירס נופלת, ושני קריירס בלבד לג'וני ג'יי, וג'וני ג'יי עכשיו במצב לא טוב בכלל, הוא עושה פה וורפין לעוד 4 סטוקרים בשביל לנסות להגן על הקריירס שלו, ועכשיו הוא באמת מצליח לחסל את כל הקורפטורים, אבל תראו מה קורה כאן, כל האולטרליסט כאלה מגיעים לכאן, והאולטרליסט כאלה יצליחו לנקות את כל מה שנמצא פה על הקרקע. אני חושב הם 4-5 אולטרליסט. מה קורה באוויר? קריירס למעלה, קריירס באוויר על האולטרליסט, האולטרליסט כאלה עם פלוס 4 בהגנה, והאינטרספטורים עושים התקפה של 7 כפול 2, זאת אומרת שהם עושים בסך הכל 6 דמג' לכל אולטרליסט וכל התקפה שלהם בלבד, והאולטרליסט עכשיו מחסלים פה הרבה מאוד בניינים, והקריירס קשה להם מאוד מאוד להתמודד עם זה. לאט לאט הדארק טמפלר הזה מגיע לכאן, ודארק טמפלר זה כסיפור אחר, 60 נזק בכל התקפה, זה הרבה יותר טוב. ג'וני ג'יי מתרחב לכאן, אבל הוא מאבד את האקספנשן הזאת לזרגלינג של פליילינג, ופליילינג התרחב כבר לכאן מזמן, והבסיס השלישי, הבסיס הגולד שלו עובד טוב מאוד, ותראו את האולטרליסט כאלה, לג'וני ג'יי אין תשובה.
מקובל האולטרליסק האלה, הקריירס לא מספיקים בשביל להתמודד איתם, והאולטרליסק האלה מחסלים את כל הבסיס הזה של ג'וני ג'יי, וג'וני ג'יי עכשיו יאבד פה את כל מה שיש לו, יש לו כאן את הבסיס הזה, וג'י ג'י של ג'וני ג'יי, פליילינג מנצח 1-0 בסדרה הזאת, כל הכבוד לפליילינג, ראינו כאן משחק פרוטוס נגד זרג מצוין, היה הרבה מאוד אקשן, אפילו היה לנו כאן שימוש בקריירס, דארק טמפלרס, ג'וני ג'יי מראה שהוא שחקן ורסטילי מאוד, התרחב יפה מאוד, היה ביתרון בהכנסה ברוב המשחק, אבל פליילינג בנה את היחידות הנכונות בזמן הנכון, והוא מראה לנו שוב פעם שאולטרליסקס עם השדרוגי הגנה והתקפה שלהם, הם כלי נשק מאוד מאוד חזק ולפרוטוס קשה להתמודד איתם, בייחוד עם קריירס שההתקפה של הקריירס זה התקפה של... הרבה מאוד damage per second גבוה, אבל כל התקפה היא נמוכה, והשדרוגי armor של אוטרליסקס מבטלים את רוב ההתקפה של כל אינטרספטור, אז זה היה קשה מאוד לג'וני ג'יי להתמודד עם אולטרליסק, עם קריירס, ואני עכשיו אספר לכם שהמשחק הזה שוחק במסגרת טורניר איסרקאפ 3, הוא רן אל איזה סרקאפ 2.co.il, ופליילינג עלה ל-1-0 בסדרה הזאת, ואני לא אשדר לכם את המשחק הבא, פליילינג ניצח גם במשחק הבא, היה משחק יחסית קצר יותר, אז פליילינג מנצח 2-0 בסדרה בסופו של דבר וימשיך להתמודד עם יריבים בלוזרס ברקט של האיסטר קאפ השלישי. אז תודה רבה לכם שצפיתם, אני הייתי נום, וכמובן תצפו